אתם ממש בשר מבשרנו, אתם חלק אורגני של החברה הישראלית, השוטרים והחיילים הגיבורים שלכם נופלים כדי להגן על המדינה ועל כל אזרחיה, ואנחנו נגן על הזכויות שלכם ונגן על, על הביטחון שלכם. זה חשוב לנו כמו להגן על ביטחון של כל אזרח ואזרח, אבל יש פה מחויבות רגשית עמוקה שבאה לידי ביטוי בהמונים שבאו להלוויה. זה נתן את הביטוי של הרגש שכל אזרחי ישראל מרגישים ואני מרגיש.